יא, עשית כביסות, מה זה? איך החזרת את זה לשם המסך? אני יודע, שכחתי. מה אתה יודע? וואי, וואי, איזה נקייה, איזה נקייה. הבית נקי, מבריק. איזה נקי, איזה נקי. מה זה, המקרר, תראי. המקרר שלה כמו זה, כמו חיילים. מה זה, זה מקרר נקי. איזה אישה נקייה, איזה אישה נקייה, איזה נקייה. חשבתי, תגיד לי, תעשה כלים, תעשה כביסה. היא אומרת לי, מה פתאום, לך להתקלח, אל תעשה כלום, אני עושה הכל. את בטוחה? את לא רוצה שאני אנקה? למה? אני אעשה כלים משהו. משהו, אני אנקה לך משהו. מה, את לא רוצה שאני אנקה כלום? רגע, אני אעשה לך כלים. מה, זה כל פעם הבחורות היו משאירות לי כלים, אחרי העבודה. ואת לא משאירה לי כלום. תמיד, בוא לפה. זה מיוחדת. אין בעולם. אין.